ביום שישי האחרון, ה-25 במאי, נערך משאל עם באירלנד על ביטול התיקון השמיני לחוקה, שאסר באופן גורף על הפלות. יצאנו לבדוק מה חושבים תושבי ירושלים על נושא ההפלות בישראל. אני חושבת שיש כמה צדדים. אחד זה הפן הדתי, שאוסר על ילודה, ואנחנו יודעים שהמדינה שלנו היא גם מדינה דתית. ומצד שני, אולי גם רוצים לעודד ילודה. זה רצח באיזשהו מקום. אם לוקחים בחשבון שילד שיכולה להיוולד והורגים אותו בבטן, אז עקרונית לא באמת יש הבדל אם זה בתוך בטן או מחוץ לבטן. אז מן הסתם, השלטון יראה לנכון, נתייחס למציאות הזאת. אנחנו חיים במדינה חופשית, במדינה שאני לא יכול לאכוף את דעתי על אף אחד, אז לא חושב שבכלל צריכה להיות פה שום התערבות. צריכה להיות פה אמירה יותר מאשר התערבות. אני חושב שהשלטון מעורב בכל ההחלטות האלה נטו במקום של לשלוט בבני אדם. כי גם אנחנו חיים במדינה דתית, בסופו של דבר, למרות שכן יש פה אפשרויות שהן לא דתיות, אנחנו עדיין חיים במדינה שיש בה סמכות דתית. וגם באיזשהו מקום אני חושבת שזה חכם שהממשלה מתערבת באופן כלשהו בנושא הפלות. יש אנשים שחושבים שהפלה זה סוג של רצח, או הריגה באיזשהו אופן, אז רוצים למנוע את זה או רק את זה במקרים מסוימים, לכן השלטון מעורב. או הגבל או אישה, יעני, זה אותו דבר. אנשים אובייקטיביים שבאים גם הורים וגם לא הורים, ואנשים שעמדו במצב הזה ש... מבינים את הצד הרגשי של הצד שגם רוצה להפיל וגם לצד שרוצה להציל חיים. האישה, ואם יש לה בן זוג, אז שניהם. הזוג בעצמו? אני לא חושבת שהממשלה יכולה להחליט על דברים כאלה. האישה שנוסעת את התינוק. בישראל קיימת ועדה על פי חוק, דרכה ניתן לקבל אישור להפסקת הריון. הוועדה מוסמכת לאשר הפסקת הריון, רק אם התקיימה אחת הסיבות הקבועות בחוק, שהן 1. כאשר האישה היא מתחת לגיל 18 או מעל לגיל 40 2. כאשר האישה איננה נשואה או שההיריון אינו מן הנישואין 3. כאשר ההיריון נובע מיחסים אסורים על פי חוק 4. כאשר הוולד עלול להיות בעל מום 5. במידה שהמשך ההיריון עלול לסכן את חיי האישה או לגרום לאישה נזק גופני או נפשי. אני תמיד בעד שיח. כן, צריך לבדוק מוטי, בטח. ודאי שאם זה אמור להזיק לבריאות האישה, אז גם מבחינה הלכתית ודתית מותר להפסיק את ההיריון. אני לא בטוחה שבאופן טוטלי ילכת להם באופן יבש. אולי יש מקצבים שצריך לדון אם להפיל או לא. כן. עוד פעם צריך להסתכל, כל דבר לגופו, אי אפשר לעשות פה משהו כוללני, אני חושב.